くんだろう。
אוקיי, אז נתחיל הבא, נמשיך את תומר מישל, נאחל את קוז'ק, קוז'ק הוא עובד גרמני שהוא בן של נלי, ורוצה שתשימו לב לדבר אחד. הגזע לא אומר לנו כלום על האיכות של הכלב, אלא המינן הגנטי שלו והתורשה. בכל גזע יש שלבים שונים אחד מהשני. כאן אנחנו עושים גם את השפעה הגנטית לקבל את האופי הרצוי. אנחנו נלווה עכשיו תרגיל שילדים משחקים בגן משחקים ותוקף מגיע לתקוף אותם. אוקיי, טוב, המשך ברור. תשמעו כאן בבקשה.